כל זמן הפגישה במרכז החלל על שם קנדי בפלורידה, צוותתי את עצמי. שעה וחצי צוותתי, כלא מאמין. בסוף נהיה לי שטף דם פה. בכל מקרה, לא באמת האמנתי לעצמי. איך אני, גדי, מהפרדסים של נווה עוז בפתח תקווה, מוצא את עצמי במעבדה הלאומית של תחנת החלל בפלורידה, מראיין את המנהל המדעי של תחנת החלל. מילא תאמרו אח שלי, הפיזיקאי של השדונים, יואב יאיר, שיש לו עסק בחלל, עם החלל, אבל אני סוציולוג של תרבות, מה לי ולחלל? זו שאלה טובה, אבל אשאיר אתכם היום ללא תשובה לשאלה הזו. היום אשיב על הצביטה, זה כואב עדיין. אשיב לכם על שאלה אחרת. באמת, איך יכולתי להגיע מן הפרדסים של פתח תקווה אל תחנת החלל בפלורידה? מה נתן לי או מי נתן לי את האומץ ליזום פנייה כזו? מי נטע בי אמונה שאם אשלח לשם בקשה, מישהו מן הצד השני של האטלנטי יטרח בכלל לענות לי? אולי כבר שמעתם אותי מדבר פעם על חוויות מפתח. אני מלמד על זה קורס שלם, הקישור למטה. בכל מקרה, במסגרת הקורס, שמבוסס על מחקר של אלפי חוויות כאלו וספר ומאמרים שפרסמתי, בקורס אני מזכיר את המושג משפטי מפתח. אני מסביר בקורס שיש נסיבות בחיים שבהן מישהו אומר לנו אמירה כלשהי, והאמירה הזו נחקקת בנו כמסר לחיים. מכאן, משפט מפתח. אם אתה יודע מהו המשפט, כמו תקבל מפתח. לפענח רגעים רבים בחיים של מי שהמשפט נאמר לא או לא. ובכן, משפט המפתח שהביא אותי אל תחנת החלל בפלורידה הוא אם תשלח, יענו לך. הייתי בן 6 בערך. אבי עבד אז בחברת הנדסה, והיה מביא הביתה חוברות של ציוד הנדסי כבד, טרקטורים וכאלו. הוא היה עושה לי עבודות יצירה יזומות. תגזור את התמונות ותדביק פה. העיקר אל תבלבל לנו את המוח. בכל מקרה, הייתי מעלעל בחוברות, נהנה מהצהוב של הג'ון דיר וכאלו. אבל בין דפי החוברות היו מודבקות גלויות שניתן לשולפן ולשלוח אותן לאמריקה. היה כתוב, סמן עיגול סביב מספר הפרסומת שמעניינת אותך, אשלם את פרטיך והכתובת ונשלח לך פרסומים ומידע. שאלתי את אבא, מה זה? והוא ענה לי את מה שענה. אבל הוא הוסיף, אם תשלח, יענו לך. כנראה שביררתי איתו את העניין, וכנראה שסימנתי עיגולים בגלויות, וכנראה שאבא אכן שלח אותן בדואר. כי העובדה היא שהתחלתי לקבל בגיל 6, בדואר חוזר חוברות מידע על שמי, וכך התחלתי להאמין, אפילו שזה היה דואר ישראל, שאם אשלח, יענו לי. וכך זה קרה פעמים רבות בחיי, שלחתי, יענו לי. כך הפכתי לקליינט של האגודה לתרבות הדיור בגיל 8, כך פורסם המאמר הראשון שלי בכיתה ג' בעיתון הארץ שלנו. אחר כך שלחתי בקשות לקבל זכויות תרגום על ספרים, וענו לי, ואחר כך שלחתי להרווארד, וגם ענו לי, ושלחתי לשיקגו, וגם ענו לי, ועד היום עונים לי. כך זה עבד מילדות. גרסה חלופית לאם תרצו, אין זו אגדה, או אם ירצו, לא יוכלו, כן יוכלו. בכל מקרה, המשפט, אם תשלח, יענו לך, הפך למשפט מפתח עבורי. משפט שמסביר הרבה פניות שפניתי בחיי וגם הרבה תשובות שקיבלתי בחיי. אם הייתם פעם בכיתה שלי, אולי שמעתם גם אותי אומר, אם תשלחו, יענו לכם, כמעביר את המסורת, כמעביר את הטובה או את התורה הזו עלה. אינני בטוח שאבא התכוון באותו רגע להפוך לדמות מחנכת חשובה בחיי. אני לא חושב שראה את עצמו כמחנך. אני חושב שהוא ראה עצמו כתומך. אז אם רציתי עוד תמונות של טרקטורים, הוא תמך בזאת ושלח במקומי את הדואר. אם שנתיים אחר כך, בגיל 8, התבקשתי לעבור טיפוח יציבה בשביל נגינה על הצ'לו, אז הוא הסיע אותי מדי שבוע למדריך בשיטת אלכסנדר ברמת גן, ואחר כך נסענו לחולון לשיעור הצ'לו. שבוע אחרי שבוע זה היה. ואם באותה עת התלהבתי לראות ערכה של האלקטרונאי הצעיר בחלון ראווה על הכרמל בחיפה, אז שוב עלינו על הרכבת לחיפה כדי לקנות את האלקטרונאי הצעיר. וכך היה בכל פעם. כשהקמתי אגודת ספורט, אבא יפנה אותי אל עורך הדין שלו. כשעשינו שיא עולמי במסע אלונקות, מתרוצצים בחצות הלילה בכיכר המדינה עם אלונקה על הגב, אבא עמד שם שעות כעד וכמתעד. אפילו כשהגעתי לאוניברסיטה וקיבלתי מצטיין דיקן, נס, הוא היה מבין ההורים היחידים שהגיעו לטקס, ואחר כך, בהרצאה המדעית הראשונה שלי, הוא שוב ישב בקהל. אבא כזה
אולי עושה בושות, אבל אין ספק שהוא סיפק רשת תמיכה שעזרה לילדי הפרדסים שלו שכתפו סברסים ואספו פחיות שמן כתחביב, ובכן אין ספק שרשת התמיכה שלו הייתה חשובה. ואחד מחוטי הרשת הסמויה הזו היה אותו משפט, אם תשלח, יענו לך. בסוף יצאו מזה שני פרופסורים מן המניין. ואגב, גם אם הייתי פורם את מירב החוטים ברשת התמיכה של אבא, אני חושב שמשפט המפתח שלו, אם תשלח, יענו לך, היה עושה את שלו. זה שהוא הורכב בתוך רשת רחבה, זו קריאה בדיעבדית של האמירה, אבל אני מעריך שכוחה של האמירה היה נותר חזק, גם ללא כל הנסיעות לרמת גן וכולו לטבריה או לתל חי, כל נסיעה עם ההיגיון של התמיכה. משלה, כי המחקר על חוויות מפתח הראה, כי לפעמים אכן מספיק משפט אחד כדי לכוון חיים שלמים. לפעמים די באמירה אחת ברורה ותומכת בשביל להפוך את נתיב ההתרסקות של מישהו לנתיב של התאוששות וצמיחה. כן, זיהינו במחקר שיש נסיבות תומכות במשפטי המפתח. למשל, שהם נאמרים על ידי דמות משמעותית, כמו אבא. כן, הרבה פעמים היו לבני משפחה, מורים או דמויות בחינוך הבלתי פורמלי. ולפעמים המשפט נאמר במצב של אי ודאות, במצב רגשי שבו יש פתיחות פסיכולוגית כלפי הדברים הנאמרים. אז אני חוזר אל הרגע הזה. אני יושב בפלורידה במעבדה לניסויים ביולוגיים בתחנת החלל על שם ג'ון אף קנדי, ופוגש שם את המנהל המדעי של תחנת החלל הבינלאומית, ואני צובט את עצמי בחוסר אמונה, אבל גם אומר לעצמי, שלחתי, אז ענו לי, מה הסיפור? מה הרבות? מה ביג דיל כאן? הלו, אבא אמר לי בגיל 6, אם תשלח, יענו לך. ומאז הדיקטום הזה, הקביעה הזו חזרה והתמחשה שוב ושוב. שלחתי והם ענו. ותשמעו קטע, בדרך לפגישה בתחנת החלל, עצרתי בתחנת נוחות כזו עם מקדונלדס, ממתקים וספרים. ניצב שם הספר הזה, American Schism. פתחתי, אמרתי שזה בול לקורס שלי על תרבות והגות בחלק על אמריקה. מיד רכשתי את הספר. אחרי הקריאה הראשונה אמרתי לעצמי, ללא תכנון, יאללה, נשלח למחבר, הסרט אדוארד רדוול, מחמאה לעבודה שלו, להגיד שאוטוטו הספר הזה בקורס שלי. חלפו 36 שעות ובאינבוקס נחתה לי תשובה, תודה על הפרגון. אתה רוצה שאשוחח בזום עם הסטודנטים שלך? אז הנה, I rest my case. שלחתי, גם סט ענה לי, ושוב נפתחה כאן הזדמנות שלא הייתה קודם. אז הנה אני מגיע לסיכום. באמירת אגב במהלך עבודות יזומות לילד שהייתי בגיל 6, פתח אבי את עולמי ואפשר לי גם בבלי דעת וללא ציפייה רואת עתיד, ובכן באמירה, אם תשלח יענו לך, פתח לי אבי את עולמי ונתן לגיטימציה לחוצפה הישראלית להרחיק עוד ועוד ולחפש עוד הזדמנות ועוד הזדמנות. וכיוון שלמשפט הזה ניתבו קוראי תמיכה נוספים, הנה מצאתי עצמי בפלורידה בתחנת החלל על שם קנדי מדבר על דברים שאספר לכם אודותם בפעמים אחרות. אבל אם שמעתם היום את השם ג'ון אף קנדי פעם ופעמיים, אז הנה השלישית. ביום שבו הוכרזה הפנדמיה של הקורונה והרווארד סגרה שעריה, הזדמנתי אל חדרו של ג'ון אף קנדי במיונות הסטודנטים של הרווארד. הנה סוף סוף נקראתה לי הזדמנות לספר לכם על זה, אבל ביקשו ממני לא לעלות צילומים משם. אז לא, נעצור פה. בכל מקרה, איך זה קרה אתם שואלים? שלחו אליי, אז עניתי, כי העולם הוא give and take. לפעמים אתה שואל והעולם משיב לך, לפעמים העולם מבקש, ואתה צריך להשיב. אז כעת אני מבקש, תעשו לייק למטה ושאר בפייסבוק. כי מה זה עולה בכלל? אתם בסך הכל תעבירו את זה הלאה. ואגב כך, אשמח אם תוסיפו במקום למטה את משפט המפתח שאולי ייצב משהו בחיים שלכם. עד לשיחה הבאה, אני פרופסור גד יאיר.